שלום לכם וערב טוב. אנחנו עם המהדורה המוקדמת, עם כל ענייני היום. ראש הממשלה נתניהו בהצהרה מיוחדת אומר היום, האופוזיציה מנסה לגרור את ישראל לבחירות. בצהל נערכים לעוצר יציאות לאור העלייה ברמת התחלואה בקורונה. חיילים התבקשו לחזור לבסיס עם ציוד לחודש. בצל המשבר הכלכלי שיצרה הקורונה, בנק ישראל יאפשר דחייה נוספת של המשכנתאות רק למשקי בית שנפגעו מהמשבר. נהיה מיד עם כל הפרטים. דבורה גונן ששכלה את בנה בפיגוע טרור ואיבדה את בעלה לפני כמה שנים, גילתה שיש לו חוב שתפח מעיריית תל אביב ל-400,000 שקלים, והיא נדרשת לשלם אותו למרות שלא חיו ביחד. היא תהיה כאן איתנו. וגם קצת גאווה ישראלית, המתעמלת האומנותית לינוי אשרם זכתה במדליית זהב באליפות אירופה. המאמנת שלה תהיה איתנו בהמשך. אנחנו מתחילים. אנחנו פותחים עם ההצהרה של ראש הממשלה נתניהו היום בעיצומו של המשבר הפוליטי, כשהוא מאשים את האופוזיציה שמנסה לגרור את ישראל לבחירות. הנה. ביום רביעי האופוזיציה תנסה לגרור את מדינת ישראל לבחירות מיותרות. הליכוד יצביע נגד בחירות ובעד אחדות. אחדות כדי שנביא חיסונים לכל אזרחי ישראל. אחדות כדי שנמשיך עד מתן החיסונים להיאבק בנחישות בקורונה. אחדות כדי שנגיש עוד סיוע כלכלי לעסקים, לעצמאים, לאזרחים. אחדות כדי שנמשיך לשמור על הביטחון. ואחדות כדי שנחתום על עוד הסכמי שלום. אלו המשימות שלנו, ואנחנו צריכים לעשות אותן יחד. אזרחי ישראל זקוקים לממשלה שפועלת לא למען בחירות, לא למען פוליטיקה, אלא למענם, למען כל אזרחי ישראל, בלי יוצא מן הכלל, למען אחדות. כן, אומרים עכשיו שלום וערב טוב להלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי ממשכן הכנסת. הלל הזה, נתניהו לא אמר הרבה בהצהרה המאוד קצרה הזו, אלא שבעיקר, אם הולכים לאופוזיציה, זה לא באשמתי. אם הולכים לבחירות, סליחה, זה לא באשמתי, זה באשמת האופוזיציה. כן, אז באמת, כמו שאת אומרת, ליטל, הדברים הם מאוד ברורים כרגע, למרות שכמו שאפשר לראות ממש מאחריי, האנדרלמוסיה שכרגע נמצאת בתוך קומת הממשלה, זה משהו שהוא יכול להעיד אולי באמת על ההלך הרוח שנמצא כרגע במשכן הזה. כרגע, לפי מה שאנחנו מבינים ומרגישים, גם משיחות שאנחנו מקיימים כאן עם בכירים בכלל המפלגות, זה מרגיש שמדינת ישראל ממש עומדת לפני בחירות. כרגע האופציות העומדות בפני שתי המפלגות הן כאלה. במידה וכחול לבן כן תרצה בסופו של יום להצביע ביום רביעי, כמובן בקריאה טרומית בלבד, על פיזור הכנסת, הדבר יאפשר לפטר את השרים של כחול לבן, וזה למעשה אולי תרחיש שבמפלגת הליכוד בהחלט ישמחו שיקרה. יכול מאוד להיות שבגלל זה לא שמענו איזושהי הצהרה בומבסטית מכיוונו של ראש הממשלה. ומצד שני יש את האופציה פשוט לחכות ל-23 לדצמבר, בעצם הכנסת תתפרק באופן אוטומטי אם לא יעבירו את תקציב 2020. בשני התרחישים הללו אנחנו הולכים כמובן לבחירות, והתרחיש האחרון, כפי שראינו שקרה כבר בחודש אוגוסט האחרון, שבסופו של דבר בדקה ה-99 בני גנץ ובנימין נתניהו יושבים ביניהם, מלבנים את העניינים, מסכמים על מתווה ולפחות דוחים את הקץ עד למרץ הקרוב. אנחנו כן ממשיכים כאן להיות בתוך הכנסת, נעביר לכם עדכונים ודיווחים גם באפליקציה וגם כמובן כאן על המסך. כן, כשבאמת אולי עוד עניין איתך ילל, שר האוצר כן ישראל כץ יציג היום לנתניהו את מסגרת התקציב ל-2021, ובהמשך השבוע הוא גם יציג אותו לבני גנץ. הם, מה שנקרא, קיבלו איתות מהיועמ"ש להזדרז עם התקציב, אולי זה מה שיביא את הפשרה המיוחלת?
כן, אז באמת ליטל, לפני מספר דקות, ממש כאן בחדר מאחרינו, החדר של ראש הממשלה בנימין נתניהו, נכנס שר האוצר ישראל כץ. בהחלט ייתכן שמדברים על סוגיות התקציב, כפי שבאמת שר האוצר אמר, התקציב לשנת 2021 ממש נמצא בסוף העבודה. יש איזושהי פשרה שמסתמנת בנושא הזה, שיכול להיות שבסופו של דבר יעבירו את תקציב 2020 כבר בשבועות הקרובים, ותקציב 2021 יעבירו אולי לקראת אמצע ינואר ולא בחודש פברואר, כמו שמפלגת הליכוד מבקשת, שזה אולי באמת יהיה איזשהו עמק השווה בין הליכוד לבין כחול לבן. זאת בהחלט אפשרות סבירה. עדיין לא בעצם מוצע כל המסע ומתן בין הליכוד לבין כחול לבן. הדבר הזה הוא בהחלט אפשרי. עדיין אנחנו לא יכולים לבשר שהכנסת מתפרקת, בטח לא ביממה הקרובה. הלל ביטון רוזן ממשכן הכנסת, תודה רבה לך. ומצטרפים אלינו עכשיו שני יועצי התקשורת, מאיר סוויסה, שלום, ערב טוב. ערב טוב. ורוני רימון, אתה שם בעמדה שלנו ברחבת הבימה, ערב טוב גם לך. ערב טוב, ליטל. כן, אולי נתחיל איתך, רוני. אנחנו רואים היום את כחול לבן, היא מודיעה שהיא תקדם סדרת חוקים משמעותית, חוק יסוד השוויון, חוק הפונדקאות, חוק יסוד מגילת העצמאות, זה מה שנקרא יאללה פאודה, שאליו התכוון בני גנץ בתחילת השבוע. תראי, האמת היא שאני לא כל כך מבין את כחול לבן, כי ככל שהם מרימים כדורים יותר לגובה, וככל שהם יותר מבטיחים ומאיימים וכדומה, יהיה להם יותר קשה אחר כך לסגת מעמדתם. ואני חושב שלקיים עכשיו בחירות מבחינת כחול לבן, זה דבר שמשול להתאבדות פוליטית. לכן אני חושב שהם בקטע הזה עושים אולי רעש מקומי, ואולי מקבלים קצת מחיאות כפיים מקהל האוהדים שלהם. אבל לפי דעתי, לטווח הרחוק, שזה נניח עוד שבוע, שבועיים, חודש, אני חושב שהם עושים טעות. הם צריכים, לפי דעתי, להגיע לאיזשהו הסדר, שאם תאפשרי לי בסבב הבא, אני אגיד מה אני חושב שכחול לבן צריכים לעשות, אבל בטח לא צריכים ללכת ולשרוף את המועדון, כשאחר כך הם יצטערו על זה. כן, אז תכף תסביר לנו מה אתה חושב שהם צריכים לעשות. נשאל אותך, מאיר סוויסה, כמו שאומר רוני רימון, הדבר הזה, הם מנסים למשוך קולות כדי להראות שהם הולכים לבחירות. השאלה אם עוד יש להם את הבייס שהלך איתם במתווה רק לא ביבי, האם הוא עדיין שם נמצא עם בני גנץ? כחול לבן אין להם בייס. בכחול לבן אין בייס לטעמי. כחול לבן זו קונסטרוקציה מפלגתית, משפטית, שקמה כדי לנצח מערכת בחירות. הבייס שלהם זה בייס שהוא בעצם נע אחר מצב הרוח. הבייס הזה מחפש תמיד משיח או משיח שקר, או נביא להזכיר. שכרגע הם הולכים עם יאיר לפיד או נפתלי בנט? נפתלי בנט, גם נפתלי בנט, אני אמרתי פעם, יותר מפעם אחת זה חניון, אמרו את זה גם לפניי, חניון גדול, אבל פשוט מה שמנהל היום את המפלגות, מפלגות מצב הרוח, זה מצב הרוח, ואת מצב הרוח לא מודדים על פי מכה מגשם, שהוא בשמחתי כבר חוזר אותו, את חוזר לפעילות, מה שמנהל אותם זה בעצם הסקרים. כן. וזה בעצם מחלת הסקרת הרגילה שאנחנו כולנו לוקים בה, וכחול לבן ביתר סט, כי אין להם בייס באמת. כן. הם באמת מנסים להחזיר איזשהו קהל, כדי להפיח פה את מצב הרוח, נקרא לזה המפלגתי, הלאומי, התודעתי, האנטי-ביבי קלאסי, וזה מה שהם מנסים לעשות. כן. לבייס אין להם. כן, אז בוא באמת נשאל אותך, רוני, כמו שאמרת, אתה לא היית ממליץ כרגע לכחול לבן ללכת לבחירות, הם איבדו את הבייס שלהם, הם עומדים איפשהו על מספר אחד ספרתי בסקרים, אז מה כן היית ממליץ לבני גנץ לעשות, להישאר שר ביטחון, לוותר על הרוטציה? תראי, קודם כל מאיר צודק בניתוח שלו, ב-100% אני מסכים לכל מילה שמאיר אמר. אני חושב, אתה נכנס לפוליטיקה, ואתה רוצה להיות חלק מהשלטון כדי להשפיע. אני חושב שאם כחול לבן ילכו עכשיו ויזמו בחירות, הם יאבדו את כל הסיכוי שלהם להשפיע, לפחות בשנים הקרובות, על עתידה של מדינת ישראל, ולהיות בתפקידים מרכזיים. אני חושב שאם הם יוותרו על העניין של הרוטציה, ואז אפשר יהיה לקיים ממשלת אחדות הרבה יותר נורמלית, התוצאה תהיה שמשך 4 שנים או מספר שנים דומה יהיו להם אחיזות במרכז השלטון במדינת ישראל. יהיה להם את שר הביטחון, יהיה להם את שר החוץ, כן. יהיה להם את שר המשפטים, שזה מאוד חשוב. אני חושב שבסוף האגו והחשש מקריאות בוז שתגענה מבחוץ, בוז גדול,
יגרמו לזה שנלך לבחירות, וכחול לבן בהרכב הנוכחי שלה, לפי דעתי, יתגעגעו בכנסת הבאה להיות שר הרבה פחות משמעותי מאשר השרים שיש להם היום. אגב, רוני, לא בטוח גם שכחול לבן תישאר בקונסלציה הנוכחית, כי אנחנו כבר רואים את הסדקים בין בני גנץ לאבי ניסנקורן. יש כל מיני דיבורים שאולי עומר ינקלביץ' או פנינה תמנו שטה יערקו לליכוד. כלומר, גם מבית לא כל כך יציב לו בתוך המפלגה. אני מסכים איתך, אני רק חושב שבסיכומו של דבר, אם האנשים יעזבו את האגו שלהם ויחשבו, תיאת מה, נניח שלא יחשבו על טובתה של מדינת ישראל, אלא על טובת הכוח ההשפעה שלהם כאינדיבידואלים וכקבוצה ביחד, המהלך שהוא באמת, נניח שהם נפגעו מנתניהו, ונניח שנתניהו עשה מהלך לא מוסרי כשהוא לא מוכן לתת להם את העניין שכפי שהוא הבטיח של הרוטציה וכו' וכו'. בסוף היום, בחיים, הם לא יחזרו לעמדות הכוח שיש להם אם הם יתעקשו על בחירות. ולכן, לפי דעתי, מה שמוביל אותם כרגע זה האגו, והאגו הוא חבר רע מאוד לכל בן אדם ובטח לפוליטיקאים. כן, כשמאיר באמת כל מפלגה מנסה להראות שלא היא זו שהולכת לבחירות, שמענו את ראש הממשלה נתניהו היום בהצהרה שלו, כחול לבן כל הזמן אומרים, אנחנו לא רוצים ללכת לבחירות, אבל נתניהו מאלץ אותנו, זה יראה תקשורתית רע מאוד לציבור בעידן כזה של קורונה, משבר כלכלי, עוד לא הגיע חיסון, גם אין להם אינטרס ללכת לבחירות, וגם זה לא יעשה עם המחסד להראות לקהל הבוחרים שהם אלו שגררו אותנו לעוד מערכת בחירות. אני בשונה מהרבה פרשנים חושב שהבליים גיים הזה מחזיק בדיוק חודש. הציבור אחרי זה שוכח, הוא נשאר ונצמד בסוף לדבר, לזיכרון או נצרב בתודעה שלו, הזיכרון האחרון שלו. ואיתו הוא הולך לקלפי. הזיכרון האחרון שלהם זה אם יהיה פה חיסון, ואם המצב הכלכלי ישתפר, ואם יהיה פה מהלכים פורצי דרך של שלום, ואם אנחנו חלילה ניצבים פה לפני איזשהו מהלך דרמטי, מלחמתי מול איראן או מול חיזבאללה. ולכן הבלנגם הזה שווה, זה נכון, אבל בסוף בסוף גם הציבור מבין שאת המצב הפוליטי הזה בישראל צריך לעשות, נקרא לזה סדר מחדש, גם בארגון הפוליטי. לכן הבלנגם הוא נחמד, הוא בשביל האירוע הפוליטי הקרוב, אבל בסוף נפתח הקרב הגדול, בסוף אנחנו דמוקרטיה היא דמוגרפיה, בסוף הדברים מסתדרים, יש ימין, יש שמאל, יש שמרנים, יש דמוקרטים. כן. כמו בארצות הברית, גם הדברים פה, בסוף מה שמנצח זה הקהל המתלבט שהוא יושב בקצפת ומחכה לראות מי בסוף מדבר אליו, והוא יושב במרכז הפוליטי של ישראל, לשם יקרצו כולם, ושם בסוף שמה תתבצע הכרעה אמיתית. שמשהו ישתנה להערכתך בהנחה והולכים לעוד סבב בחירות במרץ, אפריל, משהו ישתנה בגושים, במרכזים? כן. מה שיכול, אותי מפתיע באמת ליברמן שמצליח לשמור על התייצבות מפתיעה, בלי לעשות יותר מדי. כמו שהוא היה אחראי להליכה לבחירות באחד מהסבבים. הוא אחראי לאירוע הזה, ללא ספק. היה חלק בלתי נפרד מגוש הימין, מחזיק בדעות, הלך על הצד האנטי-ביבי, אני לא מבין, הוא לקח את המדינה הזאת לסיבוב ארוך, גם בנט בהקשר הזה שהלך עם הימין החדש ולקח פה סיבוב מסוכן, אבל ללא ספק אני חושב שהאירוע המשמעותי שלנו זה יהיה החיסון ומה שיקרה איתו, וזה האירוע של קורונה. ביבי נתניהו, ראש הממשלה, מפחד בצדק, כי הוא רואה מה קרה בבחירות בעולם כשהקורונה היא שחקן והיא הולכת להצביע גם לקלפי, אם מצביעים עם קורונה או בלי קורונה, פחות הבלנגה, מי השם, לא השם. כולם יודעים מהרגע הראשון שהממשלה הזאת, ימיה היו ספורים מן הרגע הראשון. כן, כשאפשר להניח, רוני... כן, אנחנו איתך. אני רציתי רגע לחלוק על מאיר, גם זה מותר בשידור הזה. ודאי. הוא אמר שהבלנגה של משחק האשמות, שוכחים אותו אחרי חודש, אני ממש חולק עליו, אני חושב שאחרי שלושה ימים שוכחים אותו. כן. מה הוא אמר בהקשר הזה? שאחרי שלושה ימים שוכחים את משחק השבוע. אז הוא כאילו, חודש כבר זה היה ארוך מדי. כן, אז אני באמת רוצה לשאול אותך, כי אנחנו רואים שכרגע האינטרס של נתניהו לחכות שהמצב יתייצב מבחינת התחלואה, לחכות שיגיעו חיסונים, ורק אז ללכת לבחירות, מה גם שבנט מזנב מאחור. אני חושב שככה, אני חושב שנתניהו רוצה את הבחירות בחודש יוני, אני חושב שעכשיו זה לא נוח לו,
כי אם נניח יוכרזו עכשיו בחירות, הם תהיינה נניח במרץ, ויכול להיות שהאפקט של החיסונים עדיין לא יהיה, והמצב הכלכלי לא יהיה טוב, הוא מעדיף לעשות את זה באזור אמצע השנה, ומתוך תקווה שגם החיסונים יעזרו, וגם המצב הכלכלי אולי בעקבות כך ישתפר, זה הרבה יותר נוח לו, ולכן להערכתי הוא יעשה את הכל, כולל הבטחה נוספת שמן הסתם הוא יפר אותה, של העברת תקציב בחודש ינואר, כפי שציינתם קודם לכן. כן. וזאת להערכתי המטרה שלו. לגבי שחקנים אחרים, דרך אגב, אני חושב שהיראה של נתניהו מבנט היא גם מוגזמת והיא גם מיותרת. לפי דעתי, מה שקורה עכשיו, כל ההתחזקות של בנט, שהיא לא תישאר ברמה של 20 מנדטים, אלא תהיה נניח ביום טוב להערכתי בסביבות 12 מנדטים, בסיכומו של דבר היא טובה מאוד לימין, מעולם, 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 לא בסקרים ולא במציאות. היה מצב כמו שהוא היום של בנט לימינה ולליכוד היו 50 מנדטים ביחד, הם בדרך כלל בסביבות 40 מנדטים. יש פה גידול משמעותי, להערכתי הוא ירד קצת, אבל זאת ההזדמנות של נתניהו ביחד עם בנט להגיע ביחד עם החרדים ל-61 מנדטים, שזה מספר יוצא מהכלל מבחינתם, אם אנחנו מביאים בחשבון שליברמן כמובן לא יצטרף לממשלה הזאת, ולכן להערכתי הוא לא צריך כל כך להצטער שבנט מתחזק על חשבון המרכז. כן, ואנחנו, ואתה יודע, והאזרחים... כשבנט... כן, והאזרחים בינתיים תוהים איך זה שאנחנו כל הזמן סביב הבחירות האלה. זה פשוט לא יאמן. רוני... אנחנו כבר שנתיים בתעמולת בחירות. לגמרי, לגמרי. יועצי התקשורת רוני רימון, מאיר סוויסה, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה, ליטל. עכשיו אנחנו ממשיכים לעדכונים בנתוני התחלואה ולבקשה של המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו, לתקן את פיילוט הקניונים אחרי שאלו נפתחו. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. היי, שלום, ערב טוב, ליטל. אנחנו עם העדכון שלך בעניין פיילוט הקניונים, לאן זה הולך? כן, קודם כל, לפני זה נתחיל בעדכון ליטל שאנחנו באלף נדבקים חדשים ליום, או מומתים חדשים ליום בישראל, ומקדם ההדבקה שמכונה R, אבל נתחס אליו כאן כמספר שמבטא את היקף ההתפרצות המחלה, לא קטן כפי שמשרד הבריאות קיווה, כפי שמשרד הבריאות רוצה. ולאור הנתונים האלה, משרד הבריאות רוצה לתקן את פיילוט הקניונים, ורוצה להדק את הפיקוח ואת הבקרה על כמות האנשים שנכנסים לקניונים, ובתמורה לכך או בהמשך לכך, דווקא להגדיל את מספר האנשים שנכנסים לתוך חנויות בקניונים באותה נשימה. אני יכול להגיד שיש הרבה ביקורת, כולם שומעים את הביקורת, נכון? גם של אנשי מערכת הבריאות עצמה על הדרך הפתיחה הזאת, וגם של בעלי חברות הקניונים בישראל שחושבות שהפתיחה נעשית בצורה לא טובה לפי משרד הבריאות, אבל המילה האחרונה בעניין הקניונים עוד לא נאמרה. כן, המילה האחרונה, כמו שאמרת, עוד לא נאמרה, כשבינתיים מודרנה הגישה בקשה לאישור חירום לחיסון שיופץ גם בישראל. תסביר לנו מה זה אומר. זה אומר שמודרנה הגישה, פייזר הגישה, שתי חברות אמריקאיות גדולות ומשמעותיות שמפתחות היום את שניים מהחיסונים היותר משמעותיים בעולם, יש עוד, הגישה ל-FDA, כן, רשות התרופות האמריקאית, הרשות הכי חשובה בעולם לאישור תרופות חדשות, הגישה בקשה לאישור מזורז, דחוף, מהיר של החיסונים, ואם ה-FDA יאשר את החיסונים האלה לשימוש, צפויים כבר מיליוני מנות חיסון להינתן בשבועות הקרובים בארצות הברית ובבריטניה, באנגליה, ובהמשך גם בישראל בהדרגה. בואו נזיק אצבעות שכך יהיה, עוד עשויות להיות תקלות. היו פעמים שה-FDA, הרשויות האמריקאיות, לא אישרו תרופות שהוגשו להן או תכשירים שהוגשו להן, אבל אם זה יקרה, זאת בשורה מאוד טובה לכולם ולכולנו. כן, כשאנחנו באמת רנים הפנים קדימה לקראת חנוכה, לקראת אולי סגר נוסף, ומנכ״ל משרד הבריאות פרופסור חזי לוי אומר היום שהם שוקלים להגביל חגיגות חנוכה המוניות.
כן, בכל מקרה יגבילו, הרי היום התקנות לא מאפשרות את זה גם בלי להיות בחנוכה, ועל אחת כמה וכמה, ברור שיהיו תקנות נוספות או תקנות נוספות סביב חנוכה, גם בקשר לאירועים משפחתיים וגם בכלל, עד כדי כך שאפילו יהיה מדובר, אולי, אני לא יודע אם אפשר יהיה לקרוא לזה סגר חנוכה, אבל הגבלות מיוחדות על חנוכה, בגלל נכון, בגלל המסורת של כולנו, להתכנס לאירועים משפחתיים, חבריים, קהילתיים בחנוכה, ואת זה משרד הבריאות לא יתיר לעשות וירצה להימנע מכך. הציבו דרך אגב, רן, הציבו איזשהו רף לתחלואה שיכניס אותנו לסגר שלישי? שאלה מצוינת, לא. לא הציבו כזה, אבל גם אבל הציבו הפוך ולא עמדו בזה. הרי משרד הבריאות קבע שביותר מ-500 מאומתים או נדבקים חדשים ביום אי אפשר יהיה להמשיך את פתיחת המשק והחיים, וממשיכים את פתיחת המשק והחיים גם בתיכונים, גם הנה דיברת בקניונים, למרות שאנחנו ב-1,000 נדבקים ביום, בכפול ממה שאמרו, אין רף כזה, אבל אם את שואלת אותי, בכל אופן, כשנגיע חלילה ל-2,000 ו-3,000 נדבקים חדשים ביום, לא תהיה ברירה, יהיה ברור שחייבים להחזיר אחורה את ההגבלות, עד כדי סגר או הגבלות דמויות סגר, משהו כזה. ויש גם עוד חדשה סביב פרופסור איתמר גרוטו, כן. ליטל, שהגיש, משנה למנכ"ל משרד הבריאות, כן, הגיש קובלנה נגד רופא, פעם ראשונה בתולדות משרד הבריאות, קובלנה משמעתית נגד רופא, בטענה, בהאשמה, שהרופא משכנע הורים לא לחסן את הילדים שלהם, וואו. בטענה שהחיסונים מסוכנים, וזה חלק מהמלחמה, אני רק אגיד במשפט, בחלק מהמלחמה של משרד הבריאות, במתנגדי חיסונים וברופאים, קומץ רופאים, מעט מאוד רופאים, שמנסים לשכנע הורים ולהפחיד אותם, שחיסונים זה מסוכן, ומשרד הבריאות אומר שהם עושים את זה על סמך, על סמך מידע מוטעה, שקרי, מטעה, שגוי שרק מפחיד את הציבור ופוגע בבריאות שלו. מעניין מאוד. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה. ומצטרף אלינו עכשיו פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק. שלום וערב טוב. שלום וערב טוב. כן, אז אם מדברים באמת על החיסונים, מודרנה שמבקשת איזשהו אישור דחוף, אם הכל יעבור כשורה, אז מה כבר לפני חג המולד אומרים שהחיסון הזה יגיע לצוותי הרפואה ברחבי העולם? ראשית צריך להסביר מה זה האישור הזה, Emergency Use Authorization. גם התרופות לקורונה, כן, גם רמדסיביר ואפילו ההידרוקסיכלורוקווין, שירד מהר מאוד מגדולתו, קיבלו אישור מזורז על ידי ה-FDA, והייתה ביקורת על ה-FDA על אישור יותר מדי מזורז. כן. יחד עם זה, אין צל של ספק שאם מודרנה ופייזר יקבלו את ה-Emergency Use Authorization, את האישור המזורז, זה מראה שהמחקרים שהם פרסמו רק טפח מהם על 30 ועל 40 אלף נסיינים, באמת ישכנעו את ה-FDA, כי שם רואים את מסד הנתונים לפרטיו. ולכן זה נקודת מבחן, ואם ה-FDA ייתן, ואני מאמין שהוא ייתן, על סמך מה שפורסם עד עכשיו, אז האור בקצה המנהרה ממש מתקרב אלינו. עוד בשורה היא שלפני שזה יגיע לארץ, יקבלו לפחות מיליון בריטים, וכנראה כמה מיליוני אמריקאים את החיסון, ואז כנגד החשש שאנשים יסרבו להתחסן, זה אופרה אחרת. אם יש לנו כבר כמה מיליונים, ואנחנו רואים את תופעות הלוואי. כן, השאלה הוא מהו טווח הזמן של תופעות הלוואי האלה, כי אנשים חוששים גם מתופעות לוואי ארוכות. רוב החששות מתופעות לוואי של חיסון זה לא שנים אחרי החיסון. זה באמת הקבוצה שדיבר עליה גם רן, של מכחישי החיסון, שחיסון לילדים נקשר אצלם לאוטיזם, דברים לא מבוססים בספרות. אתה לא יכול להבין אבל את החשש הזה מהיצירת החיסון הכל כך מהירה, כמו שאומרים בדבר הזה. אני יכול בהחלט להבין את החשש. אני עצמי הייתי מתחסן ללא איסוס, לא לאחר הניסויים, אבל לאחר האישור של ה-FDA, ולראות עוד כמה מאות אלפים או מיליונים, ואת תופעות הלוואי המיידיות, לנוכח האיום במגפה וסכנת ההידבקות, ללא ספק צריך להתחסן. כן, כשאנחנו באמת ראינו את החזרה ההדרגתית למשק, הקניונים שנפתחו, תלמידי התיכונים שחזרו השבוע ללימודים, ואומר היום מנכ״ל משרד הבריאות, יש פתיחה מהירה מדי של המשק ושל המסחר, אבל הוא גם מצד אחד חושש, מהצד השני הוא אומר ברורה לכולנו המשמעות של סגירת המסחר, הכלכלית, החברתית והנפשית. אני מסכים איתו ב-100%. המשק חייב להיפתח,
אפשר לדון על הדרגתיות כזו או אחרת. אם נפתח יותר מדי, תראי, התמונות מהקניונים הן באמת נוראות. אם הציבור ימשיך לשתף פעולה לא רק בנושא המסכה וריחוק 2 מטר, שבזה יש היום שיתוף פעולה מעולה, לא 100%, אבל מעולה, אלא גם בנושא איסור התקהלויות, וזה רלוונטי לחנוכה, רלוונטי לקריסמס, רלוונטי לקניונים, לא נגיע לסגר שלישי ולא יצטרכו לסגת אחורה בפתיחת המשק. אם לא יהיה שיתוף פעולה, לא יהיה מנוס מללכת ליתר הדרגתיות ואפילו לסגת. כן, כשאנחנו באמת רואים שהחורף כבר כאן, דובר על כך שיהיו פחות נדבקים בשפעת, בשל העובדה שאנשים מסתובבים עם מסכות, אתה רואה שינוי באנשים שמתחסנים נגד שפעת? לא, התחסנו הרבה יותר השנה. הרבה יותר? אבל אנחנו באמת, זה אומנה, כן. הרבה יותר, אין לי סטטיסטיקה מלאה, אבל מדברים על פי 3, פי 4. מאשר בשנים קודמות. זה לגבי שיעור החיסון. אנחנו עוד לא יודעים על יעילות החיסון, כי הוא משתנה משנה לשנה, תלוי אם ניחשו נכון את הזנים. אבל עוד בשורה טובה, אם כי רק התחלה של התחלות, בדרך כלל בשבוע האחרון של נובמבר, כבר רואים גל, התחלה של עליית מקרי שפעת בבתי החולים, אנחנו לא רואים את זה. יש לזה קשר אולי לעובדה שלא היו לנו מספיק ימי גשם או ימים קרים? לא, אני חושב שזה קשור באמת לריחוק החברתי, אבל כמה זה יתמיד, כל שנה זו רק תחילת הגל, את ההתחלה אנחנו עדיין לא רואים. זה לא אומר שדצמבר, ינואר, פברואר לא יהיו קשים. צריך לקוות שכל התחזיות, גם על סמך אוסטרליה, גם על סמך ההיגיון שבעטיית מסכה והיכולת שלה למנוע הדבקה בשפעת, אנחנו נראה גל של שפעת מתון וקטן יותר, ואם תוסיפי לזה את שיעור המתחסנים הגבוה, אני מקווה, ואולי את החיסון שמתקרב עוד בעיצומו של החורף, החיסון לקורונה, אם כי אני לא בטוח בכך, אז אולי לא צפוי לנו חורף קשה כל כך השנה. חייבים לא להיכנס לשעננות. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם. גם בצהל מתחילים לעלות כוננות ולהיערך לעוצר יציאות, זאת לאור העלייה ברמת התחלואה ברחבי הארץ. בהודעה שיצאה הבוקר נכתב כי חיילים ביחידות סגורות נדרשים להגיע עם ציוד לחודש. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל. קודם כל אני רוצה לספר לה שגם אני התחסנתי. וזה דבר חשוב, זה דבר טוב, כי אנחנו מסתובבים סוף השבוע ואנחנו מסקרים. לא, וגם יש לנו גם חובות, תשמעי, ברגע שאתה יודע שאתה נמצא לפני אימות או פעילות כזאת ואחרת ואתה מתלווה לכוחות, אז אתה צריך להיות גם כן מחוסן בפני עצמך, בייחוד שאתה נפגש עם הכוחות. צדקת ואמרת, הצבא לקח הפעם מקדם ביטחון הרבה יותר גדול מאשר בפעם הראשונה. אם בפעם הראשונה בחודש אפריל, בחג הפסח, עדיין היו אלו השערות או אלו מחשבות כיצד לנתב את דרכם של החיילים, בבוקרו של היום הזה עם 182 חיילים הבוקר הזה, עם 2600 מאושפזים בבידוד, אתמול היו עוד 2 גם במצב בינוני, ברוך השם גם הם החלימו מכך, אבל צהל מסתכל פני עתיד, כמו שאמרת בצורה הכי נכונה שיש נועה, אנחנו הולכים לחורף, הצבא הוא אחר מאשר האזרחים. ברגע שהם נמצאים בגשם, בחורף, בקור, בבוץ, מתפלשים, צמודים יותר אחד לשני, אז הסיכונים גדולים, ולכן ההודעה של צהל, קודם כל, לכל היחידות הסגורות, כלומר אותן יחידות שבהם החיילים לא יוצאים ובאים מהם מדי יום, מתבקשים החיילים להצטייד בציוד לחודש ימים. בנוסף לכך, גם באותם כינוסים, ישנם הגבלות, כפי שראינו כל הזמן, על 2 מטרים ו10 אנשים לאולמות גדולים, עד 150 אנשים באולם הכי גדול שיש. בסופו של דבר, הצבא יותר מוכן מאשר היה מוכן בתחילת החורף, וזה דבר טוב. לומדים גם בצבא כיצד להתכונן למערכה הזאת. כן, יכול להיות שבעצם נערכים לאולי סגר בחנוכה על כל המדינה, וצהל יאמץ למעשה את הוראות הסגר. לא, אני חושב ש... בוא נמתן את הדאגות האלה. אנחנו קצת הלכנו שלב אחד יותר מדי קדימה. את זה אני יכול להרגיע אותך מכל השיחות הכי פנימיות שישנם. אבל משפט אחד, אם הזכרת את צהל ויש לנו עוד 20 שניות, אז צהל עכשיו לא רק שנמצא בתחומי המדינה, יוצא הערב הזה, יוצאת משלחת של צהל להונדורס בעקבות ההוריקן הקשה שפקד את אזור דרום אמריקה. הונדורס וגואטמלה. ולכן צהל רוצים משלחת. אגב, קובי, הונדורס וגואטמלה, כן. משלחת של יחידת החילוץ של פיקוד העורף. וגואטמלה, קיבלתם. ורק ליטל לא לשחררו אותה לשם.
אני עוד לא ביחידת החילוץ של פיקוד העורף, אבל הקצינים האמיצים של היחידה, בדרכם לשם הלילה. עושים עבודת קודש. עושים עבודת קודש. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה לך. תודה. תודה, ליטל, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בצל המשבר הכלכלי שיצרה הקורונה. בנק ישראל יאפשר דחייה נוספת של המשכנתאות רק למשקי בית שנפגעו מהמשבר. אנחנו איתך, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי. כן, אז בנק ישראל כבר אישר בעצם דחייה של משכנתאות. הבנקים דחו משכנתאות למאות אלפי לקוחות בסך מצטבר של 11 מיליארד שקלים. אנחנו כולנו חששנו מה יקרה בסוף השנה כשהמועד הזה מסתיים, והנה בנק ישראל מאשר מתווה חדש, בעצם מתווה שלישי כבר, כאשר למעשה כל מי שרוצה להגיש עדיין על המתווה הקודם יכול עד 31 לדצמבר להגיש בקשה לדחיית הלוואות. המועד הבא יהיה בין הראשון לינואר ל-31 למרץ. אנשים יוכלו להגיש שוב בקשה לדחיית הלוואות. אנחנו מדברים על דחיית משכנתאות. אגב, בדחיית משכנתאות, בניגוד למתווים הקודמים, ששם היה אפשר רק לדחות את המשכנתה, היום מאפשרים לדחות חלק מהתשלומים. הלקוחות יוכלו לבחור אם לשלם 25%, 50% או 75% מהמשכנתה במקום לדחות לגמרי. מה באמת התנאים? כלומר, איך אפשר להציג הוכחות שהמשפחה במשבר? תראי, כל לקוח והתנאים שלו זה שונה מלקוח ללקוח. הלקוח צריך לגשת לבנק שלו, להגיש את הבקשה, בבנק בוחנים את הבקשה, בוחנים אם הוא זכאי, ואומרים לו מה התנאים. בבנק ישראל אומרים שלא לנצל את זה אם לא חייבים, כי צריך להבין שיש פה ריביות. בעצם דחיית משכנתה, דחיית הלוואה, זה אומר לקיחת הלוואה נוספת בעצם, וזה אומר עוד ריבית, זה אומר עוד תשלומים עתידיים, זה אומר אולי הגדלה של התשלומים העתידיים, זה לא פשוט. אז לשאלתך, כל לקוח והתנאים שלו, אין פה תנאים אחידים בנושא הזה. צריך לדעת גם שמדובר על אפשרויות לדחיית תשלומים, להערכת תקופה, להקטנת התשלומים, גם בכרטיסי אשראי. אגב, מי שלקח הלוואות בכרטיסי אשראי עד 100,000 שקלים יכול לדחות גם את זה. צריך להגיד גם בנוסף, מי שכבר דחה ורוצה להאריך, אין פה שיקול דעת, לא של הבנקים ולא של חברות כרטיסי אשראי, הם חייבים לאשר את זה. התנאים, כל אחד והתנאים שלו, הוא צריך לגשת לבנק ולבדוק את הנושא הזה. אבל באיזשהו מקום זה קצת מקל על גם על החששות שלנו, צריך להגיד. כן, אין ספק. כן. ארז צדוק. בנוסף, אולי עוד משפט אחד. כן. חדשות באמת טובות היום יוצאות ממשרד האוצר. תחזיות משרד האוצר לצמיחה שלילית השנה, 4.2% במקום 5.1% תחזית קודמת. חדשות טובות גם בהיבט הזה. כן, ארז צדוק, תודה רבה לך. תודה. איחוד האמירויות גינתה אמש את חיסול מדען הגרעין האיראני מוחסן פארי חסדה. בהודעה שנכתבה בסוכנות הרשמית נטען כי על כל הצדדים לנהוג באיפוק. שלום לדוקטור מרדכי קידר, פרשן ערוץ 20 לענייני ערבים, ערב טוב. ערב טוב מאוד. למה היה דחוף לאמירתים לגנות את החיסול? ניסיון שלהם אולי להרגיע את האיראנים מהצד שלהם? הם פוחדים מהאיראנים. האיראנים קרובים אליהם הרבה יותר מאשר אלינו. לנו יש את ירדן ועיראק בינינו לבין האיראנים. להם אין כלום, יש רק חתיכת ים במפרץ הפרסי, והם הרבה יותר חשופים. חוץ מזה שכל תעשיית הנפט שלהם היא באוויר הפתוח, אפשר לפגוע בה כמו שהאיראנים פגעו בתעשייה הסעודית בספטמבר 19, ועשו להם שם, הרס לא נורמלי. האמירויות רועדים ופוחדים מהאיראנים פי אלף יותר מאיתנו. כן. הם רק לא מדברים על זה, כי זו לא התרבות שלהם.
כן, כשאנחנו באמת רואים את התמונות שאתמול בלילה משחררים האיראנים, תמונות של החשודים בחיסול, אולי ניסיון שלהם להראות שיש להם איזשהו קצה חוט בחקירה הזו, כלומר אנחנו לא יודעים אם אכן אלה אותם האנשים, אבל ניסיון של האיראנים להראות שהם מתקדמים בחקירה. כן, בהחלט, הם תראי, את צריכה להבין, האיש ברחוב האיראני צוחק עליהם, על השלטון, בצורה לא נורמלית. ישראל גם גנבה להם את הארכיון מתחת לאף שלהם. זה מסעית צריכה לקחת את זה, זה לא מה שמכניסה בכיס. ישראל חיסלה להם עד היום לא מעט, כנטען. ישראל חיסלה להם, כך הם טוענים, כמה וכמה מדענים. ישראל תוקפת אותם בסוריה, והם לא עושים כלום. ישראל חשפה מידע משמעותי מתוכנית הגרעין. כן, אנחנו זוכרים את אותה מסיבת עיתונאים של בנימין נתניהו עם אותם הדיסקים שהוא הציג, כן. הדיסקים, ונתניהו דיבר עליו. פחי זדה היה אדם שנתניהו דיבר עליו באותו יום שהוא חשף את הארכיון. והוא גם מסר את השם שלו והכל היה, פחי זדה הוא אדם ידוע ומוכר. רק משום מה, האיראנים מעולם לא אפשרו לו לחקר על ידי הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. כי הם ידעו למה, כדי ש... חס וחלילה, לא ייפלט לו משהו שהם לא רוצים שידעו. אבל תראי. וצריך גם להגיד, אבל שזה באמת החיסול הכי משמעותי מאז החיסול של סולימני בינואר 2020, ינואר השנה. והם גם היו קרובים זה לזה. פחי זדה וסולימני, כאילו יש סרט שהם מתחבקים ומדברים, וכן, הם היו בטופ של ה... כוח הצבאי המעשי. כן, הם דוקטור, לא היו מקבל החלטות, אבל כן. הם היו בהחלט בטופ של הביצוע. כן. סולימני בקטע של כל המזרח התיכון. אני נאלצת לקטוע אותך. אני נאלצת לקטוע אותך, כי אנחנו חייבים לעבור לעניין הבא. דוקטור מרדכי קידר, תודה רבה לך. תודה. בבקשה, ערב טוב. לעניין הבא, בנה של דבורה גונן נרצח בפיגוע, נכדתה נהרגה בתאונת דרכים, בעלה ניתק קשר לפני שנפטר מדום לב לפני כמה שנים, ואת ילדיה היא גידלה ופרנסה לגמרי לבד. כל זה לא מנע מעיריית תל אביב לדרוש ממנה לשלם חוב של 500 אלף שקלים שהותיר אחריו בן זוגה. שלום לך, דבורה גונן. שלום, ערב טוב. מתי את מגלה שיש לה חוב בעירייה? במקור אנחנו גילינו על החוב לא דרך עיריית תל אביב. אני אקדים ואומר שהיו עוד חובות שאני כיסיתי, צ'קים שלי שפוזרו וכיסיתי אותם, בזמן כיסוי החובות על השם שלי נודע לנו שיש עוד חוב לעיריית תל אביב שנפתח ב-2005 בעצם. בכל התקופה הזאת עיריית תל אביב לא טרחה כלל לפעול מולי. לידע אותך? ובעצם החוב תפח. כן, כמובן, זה התאים להם לא לידע אותי. לא חוב שלי בכלל, לא על השם שלי, אבל כעת אני נדרשת למכור את הבית ולשלם את החוב. כן. ואת מגיעה אליהם ואת אומרת להם שלא רק שלא הייתם ביחד בשנים האחרונות, גם גידלת את הילדים לבד, ומה התשובות שאת מקבלת? הם שקולה. מה התשובות שאת מקבלת? אנחנו פרודים מ-2005, יש לי ילד בן 16 שלא עשית חישוב, לא מכיר את אבא שלו, גידלתי אותם לבד, ואני אומרת להם ש... זה לא חוב שלי, ולנסות להגיע להסדר והם לא מוכנים, וכל השנים האלה שאני דואגת לנהל בית לבד עם 5 ילדים, לנרמל את החיים שלנו, לשרוד את החיים האלה, אחרי האובדן של הנכדה והאובדן של הבן שלי, ובאמת הצלחנו איכשהו עם רצון אדיר לשקם את החיים שלנו. ולא, הם לא מוכנים, הם כאילו, יש תחושה שאני מצליחה לשקם, אנחנו משתקמים, כאילו חזקים מספיק, ואז בא גורם ענק מעיריית תל אביב, אומרת, "טופ, תעצרי, את פרט יכולה, מעכשיו אנחנו מחליטים על החיים שלך." ויש פה תחושה של חוסר צדק ועוול כלפי המשפחה שלי. ברור. ואני בטוחה שאני לא היחידה. בוודאי יש עוד הרבה נשים במדינה שלנו שנעזבו על ידי בני הזוג שלהם. וזאת אלימות כלכלית לכל דבר, אלימות צריך לומר. אלימות לכל דבר. אין מילה אחרת. זה חוסר צדק משווע שלדעתי
מקבלי החלטות במדינה צריכים לבצע תיקון במהר. מישהו מסייע לך משפטית במאבק הזה מול העירייה? כן, קודם כל יש את עורכי הדין ששכרתי בשביל לטפל בתיקים שלי, וחוץ מעורכי הדין יש לי חברים טובים שמלווים אותי לאורך הדרך. חינם אין כסף. ואני רוצה לומר קודם כל תודה לכתבת אדר גלעד, שהייתה מוכנה לקחת את החשיפה של הפרשה הזאת בידיעות אחרונות ובוויינט, לעורך הדין שהוא חבר ובן משפחה אורי כהן, ולאודי טנה שאתם מכירים אותו, ובאמת תודה ענקית לכולם. כן. אז דבורה, הסיפור הזה באמת באמת מכעיס, ואנחנו נמשיך ללוות אותו, ואני מקווה שההד התקשורתי הזה יעשה סדר בעוול הכל כך גדול הזה. אנחנו נמשיך ונתעדכן. דבורה גונן, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחרי המאמנת של לינוי אשרם ברעיון מיוחד, גם נהיה עם תחזית מזג האוויר להמשך השבוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו קצת גאווה ישראלית. לינוי אשרם זכתה במדליית זהב באליפות אירופה בקרב רב, התחרות החשובה ביותר בהתעמלות האומנותית, וכזו שמתקיימת גם במסגרת המשחקים האולימפיים. אומרים עכשיו שלום וערב טוב למאמנת של לינוי, איילת זוסמן. שלום וערב טוב. ערב טוב. גאווה גדולה לישראל, אז מזל טוב לך וללינוי. חיכיתן שנה שלמה לתחרות הזו. זה נכון, חיכינו שנה שלמה, הקורונה קצת הרסה לנו את התוכניות, ציפינו להתחרות באולימפיאדה, להיות אחרי האולימפיאדה בזמן הזה, אבל נורא שמחנו שאמרו לנו שאליפות אירופה מתקיימת, וקוננו לאליפות אירופה הזו, עבדנו בבידוד, עבדנו איך אפשר להגיד, בווינגט, כן. 10 שעות ביום, מחנה אימונים, כאילו היה ממש אינטנסיבי. אינטנסיבי בצל הקורונה. איך באמת עברה לכן היממה האחרונה? היממה האחרונה מטורפת, כי סיימנו להתחרות, ושעתיים אחר כך כבר היינו על המטוס, חזרה לארץ, כדי לא להיות במדינה אדומה יותר מדי זמן. אנחנו מלאי התרגשות, לינוי עשתה הישג חסר תקדים, התנגן ההמנון 3 פעמים, דריה תמנוב המתעמלת הצעירה בג'וניור, זכתה גם במדליית זהב, וגם היא מראשון לציון, שזה כן. עוד יותר גאווה. ואין, הישג מדהים, אנחנו מאושרות. כשבאמת למי שעקב אחר התחרות יכל לראות שבדקה האחרונה היה ממש שוויון בין לינוי למתעמלת מבלרוס, מתח של ממש, ומה שהכריע את הקף היה התרגיל עם החישוק שכולם דיברו עליו, נכון? נכון, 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 היינו מאוד במתח, החזקנו ידיים כל המקלחת, עם המאמנת שעובדת איתי צמוד, זוהילה סמופלוב, התפללנו יגיע הרגע ויכריזו שלינוי מקום ראשון, והיינו בספק לא ספק, אבל מאוד קיווינו וציפינו. כן, בוא נראה באמת אם יש לנו תמונות, אם אפשר להראות קצת את התמונות ברקע, אנחנו נשמח. אז באמת נותנים השופטים ציונים על דרגות קושי, מספר תרגילים, קורה בתחרויות כאלה שמערערים על ציון בסוף תחרות? בוודאי. כמעט בכל תחרות יש עירורים, בגלל שהתרגילים מאוד מורכבים, אז קשה לשופטות לראות את כל המורכבות של התרגיל. והמאמנת צריכה להיות מאוד מוכנה, מאוד דרוכה, במהלך כל התחרות כדי לדעת אם פספסו משהו. אז היה מאוד חשוב שכולנו נהיה ביחד ונבדוק שבאמת היא קיבלה את מה שמגיע לה. וזהו, זכינו. כן, איך באמת נראו האימונים והתחרויות של לינוי בשנה הזו סביב הקורונה? האמת שאנחנו לא יודעות, אנחנו באמת כאילו חיים מרגע לרגע. משרד הספורט נותן איזושהי הנחיה ואנחנו מתנהלים לפתיעה. האיגוד אומר לנו מה צריך לעשות, אנחנו בסוג של קפסולות כל הזמן. מאוד לא פשוט, מאוד לא פשוט, וגם לבנות להיות סגורות בווינגט, כמה חודשים. בלי משפחה, בלי חברים, זו תקופה מאוד מאוד קשה, מאוד מורכבת, אבל
אותה מתעמלת, אותה ספורטאית והמאמנים, אותה מדינה שככה תתמוך בספורטאים ובמאמנים שלה, מאמינה שנוכל להשיג תוצאות כאלה בהמשך. ומה היעד הבא מבחינתכם עכשיו אחרי אליפות אירופה? יש עוד אליפות אירופה בשנה הבאה, במאי. אני מקווה ומאמינה שגם בצל הקורונה עדיין יתקיימו תחרויות, כי ראינו שזה אפשרי. ברגע ששומרים ונזרים, אז אפשר לקיים תחרויות. אני מקווה שיהיו עוד גביעי עולם לפני ואליפות אירופה, ואחר כך כמובן המטרה העיקרית זו אולימפיאדה. מדהים, מדהים. אנחנו נאחל לה ולך המון המון בהצלחה. אין ספק שאנחנו נהנים לראות את כל התרגילים הכל כך מסובכים האלה, שאפילו חצי מהם אנחנו לא מצליחים לעשות. איילת זוסמן, המאמנת של לינוי אשרם, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, תודה. מחר יציינו את יום הנתינה הבינלאומי, ובכפר הילדים תלפיות, שהיא למעשה פנימיה לילדים בסיכון, החליטו לפנות לעזרת הציבור בגיוס כספים לשיפוץ פינת החי שכל כך חשובה למקום. אנחנו אומרים שלום לדינה אברמסון, דוברת כפר הילדים תלפיות, ערב טוב. ערב נתינה. ושלום לך, שובל פנסו, בוגרת כפר הילדים, שלום. שלום. אז דינה, אולי נתחיל קצת איתך, ספרי לנו על הכפר המיוחד הזה. קודם כל, כפר הילדים תלפיות, זה מקום שמארח, אני אומרת, זה מקום שמגדל באהבה 100 ילדים, שהרווחה ביקשה להוציא אותם מהבית, אבל כפר הילדים תלפיות הוא ממש כמו משפחה לכל דבר, ובכפר הזה חיים ילדים מכל הגילאים, מגיל 5 ועד גיל 18, עד שהם יוצאים לצבא, ותכף תוכל לשתף אותנו. יום הנתינה הבינלאומי קורה ממש עכשיו. אנחנו יודעים שהישראלים, מצבם הכלכלי טוב, כי בבלק פריידי הם הוציאו 167 מיליון שח. ואני אומרת, עם כל אחד, על כל שקל שהוצאתם, תנסו לחשוב על משהו יצירתי. ובכפר הילדים תלפיות, דווקא היוזמה הגיעה מהילדים לקראת יום הנתינה הבינלאומי, הם אמרו, כולם תמיד תורמים לנו ומעניקים לנו ומסיים לנו, ועכשיו אל תשכחו את החיות שלנו. יש פינת חי טיפולית, תרפיה בבעלי חיים, והילדים הם ממש מבקשים שמי שרוצה להיות ידיד, עמותת תלפיות, עמותת פינת החי, שיחפש בפייסבוק פינת חי של אהבה. ועכשיו אולי נעביר את רשות הדיבור לשובל עצמה. כן, אז שובל, ספרי לנו באמת על החשיבות של פינת החי. אתם בעצם נמצאים שם בסוג של תרפיה, נכון, עם החיות? נכון מאוד. אני בעצם הייתי שם 8 שנים בכפר, וכמו שדינה אמרה, זה באמת משפחה, ובשבילי זה היה בית במשך 8 שנים. ומתרחשים שם טיפולים לילדים. אני אישית, היה לי מאוד קשה עם טיפול, עד שהגעתי לטיפול בבעלי חיים בעצם, וזה מה שחיבר אותי לטיפול. המגע הזה עם בעלי חיים, ההרגשה הזאת שאני גם נותנת את היד שלי, את האהבה שלי למשהו שהוא קטן ורך, כמו שבעצם נתנו לנו שם. את יכולה לתת לי דוגמאות לחיות שיש שם ולסוג הטיפולים שעוברים? היו ארנבים. אני נמסתי מהם, היו המלצות, והיה ארנב קטן. אני כבר אתן את הדוגמה שהכי התחברתי אליה. קראתי לו חומי. היה לו כתם חום באחת מהאוזניים, והוא היה ארנב שהייתי מגיעה פעם בשבוע לטיפול עם המטפלת שלי, וישר, כאילו, הגיע הטיפול, הלכנו לכלוב, לקחנו את חומי איתנו לחדר, וההרגשה שהוא אצלי בידיים, ושיש לי משהו כזה שאני שומרת עליו, ושזה, כן, זה המקום הבטוח שלי כזה. כן. הוא שומר עליי, אני שומרת עליו, ואני יכולה בעצם להיפתח, ולתת את עצמי בטיפול הזה, ולקבל ממנו את מה שאני יכולה לקחת. ספרי לנו באמת על ההוואי שם שהיה ביניכם, בין הילדים. את כבר בוגרת של המקום, את כבר את 20 אוטוטו. נכון. ספרי לנו על ההוואי שם בכפר הילדים המיוחד הזה. זאת באמת משפחה. זה היה התחליף שלי לבית, וזה נתן לי את המענה למשפחה, לחברים, לקורת גג. ובאמת הפינת חי הייתה הדבר הזה שממלא אותי מעבר. מדהים. יש בפינת החיים, שאלת את עזיזה העז, ויש לה את הילדים צמר וגפן וג'וניור. תמיד אבל זה בסוף סדרי העדיפויות אחרי הילדים. כי כשיש כפר, אז קודם כל רוצים להעניק לילדים, והחיות הן תמיד ממתינות בסבלנות בסוף. כן. אז ביום הנתינה הבינלאומי אפשר לתרום פעמיים. גם לילדים בעצם, כי החיות, יש שם 70 טיפולים בשבוע, אנחנו מדברים על 20,000 שעות בעשר שנים האחרונות, וגם לאנשים שאוהבים בעלי חיים, ולא חסר כאלו. ולא חסר כאלו. שלפעמים אוהבים בעלי חיים יותר מכל דבר אחר.
אז זו הזדמנות מצוינת ליום הנתינה. כמה כסף באמת צריך כדי לשפץ שם את פינת החי? כמה כסף הם מקווים לגייס? בשביל הצורך הכי בסיסי, דווקא בצניעות, 30,000, 60,000, לא מבקשים יותר מזה. קודם כל, באמת בשביל להפוך את המקום למקום שמח, חי. משרד הרווחה יכול לתקצב את הטיפולי תרפיה, אבל לא את הפינת חי עצמה. אז אני חולמת ככה, קמתי בבוקר ואמרתי, וואו, הישראלים הוציאו כל כך הרבה על קניות, איזה כיף שאנחנו אחרי הקורונה, איזה כיף שיש על מה להוציא, אז בואו נוציא על דברים טובים. אולי גם תוכלי להוסיף עוד מילה קצת על הילדים שמגיעים לשם, כדי לגעת בלב הצופים שלא מבינים מה זה בעצם כפר ילדים, מה זה פנימיה לילדים. בהחלט. אז היום אנחנו יודעים שמשרד הרווחה לא ממהר להוציא ילדים מהבית. באמת מוציאים אותם רק שאין מעטפת או עורף או מענה, והורים הרבה פעמים מאוד מקסימים, אבל לא יכולים להעניק לילדים את כל מה שילד רגיל עם אבא, אמא, גג אדום וכלב מקבל. ובתלפיות לא מסתכלים על זה רק על פנימייה. הם פשוט קיבלו החלטה. זו לא פנימייה, זו משפחה. זה בית, והתנאים גם מנסים להיות כאלו. מעבר למה שמשרד הרווחה מתקצב, אז לתת להם, את יודעת מה, ילד שהוציאו אותו מהבית או שהגיע לתלפיות, מגיע לו את הכי טוב שיש. אני מאוד מסכימה עם האמרה הזאת, וכל מי שרוצה להיות ידיד של תלפיות, גם בשביל לבוא לבקר, גם בשביל לתמוך רגשית, גם בשביל ליצור קשר עם הילדים, אני חושבת שאנחנו רואים כל הזמן כמה שהעולם טוב, וכמה שיש אנשים טובים ומגיעים. וזאת ההזדמנות באמת להראות את זה. שובל, אולי מילה שלך לסיום, מה התכנונים לעתיד? את כבר יודעת, מה את רוצה ללמוד, מה את רוצה לעשות? מחשבה ממש לטווח ארוך. כרגע אני לומדת ייעוץ לתזונה נכונה. מדהים. זה משהו שהתחלתי, ומשפטים לעתיד, כאילו... מדהים, מדהים. יש לי זמן. אז נאחל לך המון בהצלחה, שובל פנסו, תודה רבה. תודה רבה גם לך, דינה אברמסון, מי שרוצה לחפש את ההדסטארט. פינת חי של אהבה בפייסבוק. פינת חי של אהבה. תתרמו, זה הזמן. תודה רבה לשתכן. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. הלילה יהיה בעיר עד מעונן חלקית, מחר בעיר עד מעונן חלקית גם כן, אחר הצהריים מחר ייתכנו ממטרים מקומיים מלווים בסופות, רעמים יחידות, קיים חשש קל לשיטפונות בנחלי הדרום והמזרח. זהו. אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו מבזק החדשות, ובשבע, שמעון ריקלין שלנו מרחבת הבימה, המשך צפייה נעימה ולהתראות.